תחזור לקטע. אמרת לי להקשיב לקטע, זה תפסיק לנבוע. אז ההכוונה הייתה על אובייקט. רק מה שקורה, תראו, המחשבה היא בקונפליקט, נכון? אז אם יש לה רעיון שהיא אמורה להיות תתכנס, והתשומת לב יוצא לנביחה, היא מתחילה לריב עם הנביחה. למה זה נובח? עדיף שיהיה שקט, כך היא תהיה לי מדיטציה יותר טובה. כל מיני רעיונות ממש טיפשיים, כן? אין לזה שום קשר לזה. רק מה שקורה, במקום לריב, ברגע שמתמקדים, היא מתמזגת לתוך מי? לנביחה? ברור שלא. היא מתמזגת חזרה לתוך מי שאני, לעצמי. אם אין תנועה אקטיבית של עוד מחשבה שמופיעה, אז בעצם, ותנועת המחשבות היא איטית, ולא מופיעה מחשבה, עכשיו נפתח מרווח. מי נשאר במרווח הזה? ברור, את, מי שאת באמת. ככל שתזורי את המרווח הזה כעצמכם, ותאפשרו לי, תאפשרו למרווח הזה להיות, בעצם, בגלל שזה אינסופי, זה נפתח עד אינסוף, ומתחילה להיות מנוחה, או חוויה שבעצם אתם לעולם לא חושבים, לעולם לא הייתה לכם מחשבה. כי זה החוויה. לעולם שום דבר לא קרה. לעולם שום דבר לא קורה. שום דבר לא משתנה. אתם תמיד קיימים כמודעות. כן? ואז מופיעה התניה והסיפור מתחיל. הבריאה מתחילה. הכל מתחיל. ואז יש להחזיר אותה ולראות מאיפה, או לבחון מאיפה היא עלתה. שהיא כמובן עלתה רק מתוך עצמי, לא משום מקום אחר. או בכלל אם התנועה הזאת היא אמיתית. או לשאול אם אני בכלל זז. כי עד לפני שהמחשבה הופיעה, חוויתי שאני ללא תזוזה. אז יש את הידיעה שאני לא זז. אז כשהתנועה באה, הופיעה, והמחשבה שאלה, האם אני בתנועה? התנועה הרי נעלמת אחרי השאלה, נכון? מכיוון שאני לא מחפש תשובה מנטלית לשאלה. לא מעניין אותי עוד תנועה מנטלית. אז מה שקורה אחרי השאלה, כשהיא משלימה את עצמה, אני נשאר. מחדש. ללא תנועה. בסדר? Okay. ואם מה קורה, אבל אם יש עוד מחשבה, המחשבה לא משלימה את עצמה. היא כן, רק באה מיד אחרת, אחרת, ואחריה עוד אחת ועוד אחת, זה אומר כבר התפתחות שנהפכת להיות סרט, סיפור, כן? אם המצב הוא כזה, יש לנו להתמזג עם המצב הזה, זה אומר עכשיו, אם התודעה היא אקטיבית, אני אתמזג עם אקטיביות איתה. או שאני אתמזג עם הצרה ושאלה, ואני אתחיל מהנקודת מפתח שאני מזוהה עם המחשבות. אז המחשבות הן אמיתיות, האם זאת האמת? התנועה המנטלית הזאת זה אני, האם זאת האמת? אני התודעה האקטיבית, האם זאת האמת? המחשבות מפריעות למי שאני, האם זאת האמת? המחשבה משפיעה על מי שאני, האם זאת האמת? אולי לרגע נפתח מרווח ואני חווה ומזהה את עצמי. באיזה שלב אתם תחוו ברצף, אני לא מאבד את החוויה של עצמי גם עם הצרה ושאלה והצרה ושאלה. רק בגלל שהמודעות
בתוכי מודעת לעצמה כעצמה, היא לא מתבלבלת עם המחשבה. זה לא נע למחשבה. רק בהתחלה זה מאוד עדין, אז נדרש לעשות, זה כמו נדרש להפריק, כשהנוכחות של עצמכם מספיק גלויה וחזקה, המחשבה היא ריקה לעומת הנוכחות החוויה של עצמכם. אולי חשתם את זה אפילו היום. מישהו חש את זה? שהוא חש את עצמו כל כך חזק, שזה חוויה גם יותר חזקה משל גוף פיזי. שכל מחשבה היא כלום, היא שקופה. היא שקופה. היא גם עושה. אלון, שאלה. בטור, לפעמים, כאילו, במקום איזו תמונה חיה, זה הופך להיות משהו דל ו... הוא דל מלכתחילה. הוא פשוט, בגלל שהוא נראה, התמונה הייתה של אובייקט, כן. והיה הרגל לתת משמעות לאובייקט, או להאמין שהאובייקט הוא אמיתי, פתאום המחשבה הזאת, כי היא לא materialized, היא נהפכה לממשית, רק היא לא, היא אשליה מלכתחילה. אז כשנוכחות של עצמך מתחילה לחדור, זה אור פנימי, אז האור בעצם חושף את אי הממשות של המחשבה, וגם מגלה שלמחשבה אין את האור של עצמה. ברגע שיש חושר, מכיוון שאף פעם זה לא חושך מוחלט, יש השתלשלות של אור, זה אומר עדיין ההשתקפות של האור של עצמך נופל על המחשבה או מאיר אותה. ואז זה נראה שלמחשבה יש את האור משל עצמה. בדיוק כמו באור של ירח, אין את השמש, רק יש את השמש, רק ההשתקפות של האור נופל על הירח, והירח נראה כאילו יש לו את האור משל עצמו. רק כשהשמש זורחת, פתאום מתגלה שיש את הירח, רק אין לו את האור משל עצמו. אותו דבר קורה ככל שמי שאתה זוהר, המחשבה מאבדת את האור, כן. את האשליה שיש לה את האור משל עצמה. אנחנו תכף, אני תכף אפתח משהו בנון דואל, איך הוא מדבר בדיוק על הנושא הזה. כן? איך התעתוע משחק, ואז בעצם המחשבה, מה קורה לה, נהיית שקופה, וגם אם היא מקודם הייתה נראית אובייקט, עכשיו רואים שהיא לא אובייקט, כי האור של עצמכם זוהר דרכה. Okay? אז אם המחשבה אקטיבית, יש להעיר פעולה מנטלית. הנה, עכשיו זה אקטיבי. Okay? הצהרה ושאלה, הצהרה ושאלה. או אפשר לשאול שאלה אחר שאלה, אחר שאלה. או אפשר להעיר ריכוז בתודעה. מה זה אומר? את מבינה כשאני משתף מה זה ריכוז? בתודעה? כן. אם אתם לא מבינים משהו, ואתם לא עוצרים אותי שאני אבהיר את זה, אני לעולם לא יכול לנחש שאתם לא מבינים. ואז אני זז, ואתם מפספסים כשאני מחבר עוד קישורים, זה כמו אתם נופלים לאיזה משהו שסינית. תעצרו אותי. אני אעשה את הכל כדי להזכיר לכולנו מחדש על מה זה מצביע, כי זה הכלים שהתודעה תוכל ליישם ביום יום. אחרת, גם אם אתם חווים את עצמכם, ההתנאיה וההזדהות כנראה תעלה בשביל להשתחרר. יש לעבוד מהמקום הזה גם, אין מה לעשות. זה מין משחק של יציאה, הזדהות, ומחזירים אותה. זה כמו... אילוף הסוררת. להחזיר אותה, זה כמו כלב ברח, רק הוא עם חגורה. יש להחזיר אותה, זה חזרה, שיחזור. לאט לאט עד שהכלב לא יברח יותר. הוא יבין שהכי טוב לו, בבא.
ריכוז, אם התודעה היא אקטיבית. אקטיבית זה היא מתעסקת או מה שהיה ומה שיהיה, ועולם של דמיונות, נכון? כל עולם הדמיון הזה הוא הזדהות סביב הגוף הפיזי. זה אומר מחשבות סביב אובייקטים של העולם. נכון? מישהו, משהו, גוף, אוכל, אנשים, ילדים, הורים, נכדים, כסף, אובייקטים, מערכות יחסים, עבודה. כל שם וצורה, שזה בעצם היקום, בסדר? אז עכשיו יש שם הזדהות שאני גוף, אני גוף פיזי, ואני חושב את כל המחשבות האלה, ובגלל שאני גוף פיזי, אני גם נותן משמעות למחשבות מסוימות יותר מאשר מחשבות אחרות. המחשבות האלה תמיד, תמיד מובילות לסבל. הם סוג של תגובתיות, כן? ותמיד זה מוביל שיש בעיות שאני צריך לפתור את הבעיות. כלומר, יש משהו חסר שאני צריך. ואם אני לא צריך אותו עכשיו, אני מפחד שלא יהיה לי, אז אני אצטרך אותו בעתיד, אז אני צריך להיות מוכן. אני בהכנה, מכין מרק עכשיו, למרות שיש מלא, מלא מים. אז המחשבה הזאת היא מובילה לסבל, רק אם אני, והתודעה עכשיו היא אקטיבית, אז אני אתמזג איתה ואתן לה להתרכז, והריכוז יתחיל תמיד עם המחשבה אני. אני, עכשיו אני אשלים את זה. איזה השלמה לעולם המחשבה הזאת לא תגרום לי לסבל. אני הוויה טהורה מעבר לכל מחשב. נכון. אני נוכחות שקטה. בוא נעשה אחד אחד. אני הוויה טהורה מעבר לכל מחשבה. אם אני אפנים כל פעם שאני אתרכז על זה, בעצם אני מבין שאני לא צריך שום אובייקט, שום שם, שום צורה. הוויה שקטה שלא משתנה זה אומר שום דבר לא משפיע עליה. היא תמיד חופשייה. עכשיו, זה דוגמה אחת. זה יכול להיות גם אני הנני מעבר למחשבה אני. שהמילים האלה מצביעות, המשפט הזה הוא לא ההוויה עצמה. מכוון לשם. כן. הוא בעצם מצביע על התודעה להפוך את המבט שלה. אני גוף פיזי, מסתכל החוצה. אני הוויה תאורה שלא משתנה, זה אין, לא יכול לעולם לזהות ולחוות את זה דרך חמשת החושים. אני רק יכול לחוות ולזהות את זה מעבר למחשבה עצמה. זה אומר, עצומת לב במחשבה מופנה פנימה, כן? רק כאנלוגיה, ואני מזכיר לתודעה שהיא שכחה מי אני. בעצם היא מחפשת את מי שאני, איפה? בחוץ. אז בגלל שהיא שכחה את זה, עכשיו אני מזכיר לה. אני הוויה תאורה מעבר לכל מחשבה. אני מודעות שלעולם לא משתנה. אז מה, כל אחד ימצא מה מהדהד לו באותו רגע, רק דבר אחד חשוב שיהיה שם. אני, ויצביע על משהו שהוא לא אובייקט, ושאתה לא יכול לדמיין. ועל משהו שלא משתנה. ומשהו שהוא לא משתנה, או מעבר למחשבה. נחזור על זה? כן. לא יודע אם אני אצליח. זה יהיה הדבר הראשון למחשבה אני, ואז זה חייב להיות משהו שאני לא יכול לדמיין. חסר גבולות. את יכולה לדמיין דממה? אז הכי קרוב שהמחשבה יכולה ללכת זה למקום מאוד שקט שהייתם, ואז שומעים צפצוף באוזן, כי זה כל כך חזק, כל כך שקט. אז עוד פעם, זה אובייקט.
אוקיי? או... או... זה באמת הצפצופים האלה שפתאום מתעצם, כאילו הרעש הלבן שברקע. זה רק עוד פעם, אובייקט. אין שקט באובייקטים של העולם. נסגור. אבל כאילו שמשהו נהיה יותר שקט בפנים, זה פתאום נהיה... לא. משהו שיותר שקט בחוץ. אז אתה עדיין דרך החושים שומע איזה רעש שהוא פנימי. לא, אני אומר שאצלי, דווקא שיש איזה יותר נוכחות ושקט, אני פתאום שומע יותר את הצפצופים האלה. טוב, זה עדיין אובייקט. זה פשוט תשומת לב. זה עוד מושך את תשומת הלב לצפצוף. כן. כאובייקט. כן? נחזור מעבר למשהו שאת יכולה לדמיין, מודעות טהורה, איך תדמיין את זה? אי אפשר. מה הסיבה של בריכוז שתהיה מחשבה שמצביעה על משהו שאי אפשר לדמיין? כי אם התודעה תצליח לדמיין את זה? כמו המחשבה. אז היא משתמשת באחד החושים. אז עכשיו בעצם היא יכולה להפוך או לגרום אשליה שהיא פשוט תיצור מה שאתם מדמיינים, ואז היא תאמין שזה מי שאתם. היא יכולה לעשות את זה. אז מה שקורה לפעמים, אנשים משתפים אותי שהם ראו אור לבן, והכל נהפך להיות אור לבן. הם מדמיינים בכלל, זה לא מי שהם. כן? הם לקחו משהו שהם יכולים לתפוס דרך חמשת החושים, דמיינו את זה, רצו את זה מספיק, מה כוח האשליה עשה? יצר את זה בשבילהם. זה הכי טוב בשביל הכוח של האשליה. ככה היא נשארת ב... הנה. הנה. אני המקור. כן? אז זה משהו שאי אפשר לדמיין. זה אומר כל המילים שהאדם הנאור מביא כידע להצביע לתודעה, להפנות את המבט, להתמזג לתוך עצמך, זה מחשבות שאי אפשר לדמיין. תדמיינו סטילנס, היעדר תנועה. לא חפץ שלא זז, היעדר תנועה. כי זה תנועה, דמיון זה תנועה. זה תנועה מנטלית. נכון, אז זה היעדר תנועה. מה שבתנועה לא יכול לדמיין היעדר תנועה. כן? לכן הרבה מתיאורים שמצביעים על מי שאתם הם שלילה. חסר גבולות, לא משתנה, חסר תנועה. אוקיי? אז יש מספיק, אם לא בהיר לכם, תשתפו איתי את המשפט, אני אוכל להגיד לכם אם ההכוונה היא מדויקת או לא. אז אני בפנים הוא הראשון, משהו שאי אפשר לדמיין, ומצביע על מי שאתם. מי שאתם לא משתנה. כן? אז זה יכול להיות אני מודעות טהורה שלא משתנה. למה טהורה? כי מחשבה כאילו מחתימה את זה שטהור. כמו מסך, ואז יש קטם על המסך. בסדר? אז זה בהיר? יש לך משפט? אני? יש לך איזה משפט ש... משלי? או שאני מתחבר לה, אני הוויה שלא משתנה. מכיוון שזה לא שלך, שלי או של אף אחד, אותם הצבעות היו של אלפי שנים של נאורים במלך. אני הוויה שלא משתנה. אני הוא זה שלא משתנה, אז מעולה. גם הוויה בעברית היא מאוד מאוד קרובה להבזק של החוויה. הינניות כאילו. הוויה. ואני הינני מצביע על זה שזה אני, וזה מצביע שאני הינני זה אומר אני יודע את עצמי. הנני זה. זאת החוויה גם של ידיעה עצמית. זה מה שנקרא know thyself.
לדעת את עצמך. אז מהנקודת מבט שהמחשבה מנסה להבין את זה, אומרת, רגע, אני צריך להבין את עצמי. לא, לעולם אתה לא תצליח להבין את עצמך. רק ידיעה עצמית יודעת את עצמה כעצמה, ומכיוון שזה מי שאתה, ככל שזה מתגלה לך כעצמך, ישנה התבססות בהכרה של עצמך כעצמך. זה לא מנטלי, רבותיי. אז המחשבה אומר, רגע, איך אני אבין את זה? אל תנסו אפילו. לאט לאט, או בן רגע, אתם תחוו את זה. וככל שתחוו את זה, ככל שהחוויה תהיה עמוקה יותר, הידיעה תהיה עמוקה יותר, זה הכל. רק זה לא אומר שאמורה להיות חוויה עמוקה. זה יכול להיות גם הדרגתי. התבססות בתוך החוויה הזאת. זה גם הרבה יותר יציב. דבר חדש. כן? זאת אומרת, לי, בדרך כלל מדברים על איזה התפוצצות. זה ההתפוצצות הזאת. אני אקריא... אני אגיד איזה שאלה. אוקיי. לחזור על... פעם ענית לי על זה. לחזור על אותו משפט או לשלם משפטית ולשלם? זו שאלה טובה. גם פעם השאלה. כי זה כאילו מנטרה כזאת. כי אז דיברת פעם על מנטרה, אבל לפני הרבה זמן ואני לא זוכרת מה אמרת. נכון. גנבתי את השאלה. מה שאלת, האם נחזור על אותו דבר, איזה מנטרה שתהיה לך מוכנה לשליפה כזאת? אם נחזור על אותו משפט או לשלב משפטים. אם נחזור על אותו משפט, זה יכול להפוך להיות מכני, טכני, אולי לא? א', אם אנחנו מתייחסים לחזרתיות כמנטרה, אנחנו לא מבינים מה זה מנטרה. אוקיי. כן? כי אם חזריות זה מנטרה, וחזרתיות זה מנטרה, רוב האנשים יש להם חזרתיות עוד פעם ועוד פעם אותה מחשבות. אז מה זה מתרגלים מנטרה? נכון, נכון. זה לא מנטרה. אוקיי? זה לא מנטרה. אל תתנהג ככה, זה לא אמור להיות ככה. מה זה במנטרות? מלא מנטרות. בוויכוח עם המציאות. כן? או שאותה מחשבות, שחוזרות על עצמם, ובגלל שאין יכולת זיהוי או יכולת לשאול שאלה, לחטוף את זה, או הבדלה, בעצם אין בחירה, ואז בעצם אתה עבוד בתוך זה. מנטרה בכלל לא ניתנת לאדם שבתוכו נבחרה